סלימן השפי, אנחנו איתך. האם קטר העבירה מיליונים לחיזבאללה? טוב, על פי סעודיה, שבעצם יש לה אינטרס ממש לפגוע בקטר ולהצביע עליה כמדינה שתומכת בטרור. זו הסיבה שבעצם גם קטר, גם מצרים ובחרן ניתקו את היחסים מאז מאי האחרון, ועל פי מקור ישראלי דווקא מתבסס המידע הזה לעיתון אילף. אילף זה אותו עיתון סעודי שבפעם הראשונה מראיין את הרמטכ"ל לפני כשבועיים. הוא אומר שם, חושף בפירוש, ש35 מיליון דולר הועברו לאחרונה ממש לסעודיה, מקטר ללבנון, כן. לדחיה, ישירות לחיזבאללה, על מנת לסייע להם במשבר החמור ביותר שפוקד את הארגון הזה, דווקא בגלל המעורבות שלו במלחמה בסוריה. הוא יצא משם כביכול מנצח, אבל ישנה ממש תנועה בתוך דחיה מקרב הציבור של חיזבאללה, שבעצם מוחים על מצב כלכלי מאוד קשה, ומכאן בעצם התרומה הקטרית, על פי, שוב פעם, האשמות של סעודיה. ואילף מספר על מקור ישראלי שלא חושפים את שמו, שלמעשה זה הועבר לסעודיה במסגרת מידע מודיעיני. נדמה לי גם ראש הממשלה אמר שאנחנו מעבירים מידע מודיעיני, ועל מנת לנסות לפגוע ולגדוע את היד הזאת שמנסה לתמוך בחיזבאללה. עיתון אחר מספר על 20 מיליון שעברו דווקא לנשיא מישל עון, נשיא לבנון, שידוע בקשריו הטובים והמובנים עם חיזבאללה. כן, סלימן השפי, נועם אמיר, תודה רבה לכם.